שבעזרת השם יבוא מהר, יום נקם, שהקדוש ברוך הוא נקם מלבש, מלבש בגדי נקם. יש לקדוש ברוך הוא בגדים מיוחדים שנקראים בגדי נקם. הבגדים האלו, כל פעם שנהרג איזה יהודי חף מפשע, שרצחו כל מיני פיגועים נוראים, כל מיני מלחמות קשות, כל מיני צער שעם ישראל בעוונותינו עבר מהם, כל פעם שיש מקרה כזה, הקדוש ברוך הוא יורד בלב המקרה וחוקק את הצורה של ההרוג בדם של ההרוג על אותה גלימה שלא יתברך שמו לעד. ויבוא יום מהר מאוד שהקדוש ברוך הוא ילבש את בגדי נקם האלו, שכל הדיוקן, דיוקנאות של כל אותם אלפים ורבבות שנהרגו ונספו ונרצחו בעוונות הרבים, אני לא אוהב בכפם על אותם בגדים, ואז ינקום את נקמתם של כולם.